מה שאני רוצה להציג בפניכם זו חברת סטארט-אפ שאני מלווה אותה כבר מספר שנים, שעוסקת במתן פתרון מבוסס רדיו לניטור מחלה רפואית לא פשוטה. זה תמיד מעניין לראות איך אנחנו מנצלים ומשרתים את הרדיו לטובת אפליקציות שלא רק מפוצצות טילים כדוגמת מקם בשמיים, אלא עוזרות גם למין האנושי. אנחנו נעבור קצת על סריקה עקרונית, מה הקימה, מי הקימה, מי הם המשקיעים, קצת על האפליקציה. אני אסביר על הבסיס הפיזיקלי שבגינו פיתחנו את המכשיר. נדבר קצת על המקם עצמו, המכשיר שפותח, ובסופו של דבר נציג גם כל מיני תוצאות וריפיקציות, גם אלקטרוניות ערפיות וגם ניסויים קליניים שכבר נערכו. קימה, חברת סטארט-אפ הוקמה ב-2008. באפליקציה הנוכחית שלה אנחנו עוסקים משלהי סוף 2009, מועסקים כ-14 איש בלבד, אני אומר בלבד כי האתגר פה הוא לא מבוטל. המשקיע העיקרי שלנו זו חברת RDC, מי שלא מכיר, חברת בת משותפת ל-IDB, קצת בכותרות לאחרונה, ורפאל. גם הושקעו כספים על ידי המדען הראשי בשנים האחרונות. האפליקציה העיקרית של קימה עוסקת בניטור כמות מים בריאות אצל חולים, מה שנקרא חולי אי ספיקת לב. כמו שאנחנו יודעים, הלב זו מכונה שלא מפסיקה לעבוד, ולעיתים ישנו כשל בלב. כשל בלב יכול לנבוע מהתקפות לב, יכול לנבוע מבעיות במסתמי הלב, יכול לנבוע מבעיות באי-סדירות בקצב הלב. כל הבעיות הללו מובילות בסופו של דבר לכשל בתפקוד הלב. כשל בתפקוד הלב מוביל וגורר אחריו בעיות נוספות, מחלות נוספות, כמו קוצר בנשימה, בצקות ברגליים, ומחלה מאוד מאוד שכיחה שאנחנו מגדירים אותה כפלמנרי אדמה, או אדמה בריאות. בגדול מדובר על בצקת בריאות, הצטברות של נוזלים בריאות. אי ספיקת הלב מביאה להצטברות של נוזלים בריאות, והדבר בסופו של דבר עלול להוביל למקרי מוות. השוק מוערך על ידי ארגון הבריאות העולמי בארצות הברית לבדו כ-40 מיליארד דולר, כאשר 70% מהשוק הזה נובע מאשפוז של אנשים בבית חולים ואשפוז חוזר של אנשים בבית חולים, כך שהרציונל של כל חברות המדיקל שעוסקות בתחום הזה הוא למנוע את מצב האשפוז, להביא כמה שיותר ניטור וטיפול בבית הלקוח. מדהים לגלות שהחולים הללו של אי ספיקת לב, כרוניק הארט פיילר, המכשיר שעוזר לנטר אותם בבית כיום הוא משקל בסיסי, משקל פשוט. הבן אדם עולה על משקל מספר פעמים ביום ומנטר את מידת המשקל. מנסים לזהות דפוסי עלייה או ירידה במשקל שמשייכים אותם לכמות המים בריאות. כ-95% מהמטופלים עובדים בשיטה הזו, מנותרים בשיטה הזו. מיותר לציין שהשיטה אינה מספיק רגישה, ופה אנחנו נכנסים במתן פתרון קצת יותר מדויק. קימה פיתחה שורה של מערכות שחלקן שימשו אותנו, למשל המיוקארד זו מערכת ראשונה שפותחה על גבי פלטפורמת PXI ממוצרי מדף, הרכבנו סוג של נטוורק אנלייזר ממערכות PXI. המערכת הזו שימשה אותנו בזמן יחסית קצר כבר לגשת ולבצע ניסויים קליניים, וגם להתחיל לקבל דאטה הרבה יותר מהימן ווולידי,
שיהווה פלטפורמה או בסיס לפיתוח המוצר הסופי. העגלה כבר מבחינתנו עברה רגולציה CE, והמוצר הבא מבחינתנו אנחנו כבר סיימנו את תהליך הפיתוח שלו. המוצר כבר קיבל סרטיפיקציה של CE, סוג של מכה ממוזער שמוצמד על בית החזה, על גבי מדבקה מיוחדת, אני אוכל להציג את זה בהמשך. אנחנו כבר נכנסים לתהליך של רגולציה מול ה-FDA, וניסויים קליניים נעשו וממשיכים אותם בצורה יותר אינטנסיבית, גם בארץ וגם בחו"ל. המוצר הזה משרת את הפציינטים גם בבית החולים, ובעיקר ניטור בבית. יושב פציינט, מנוטר בבית, היחידה היא עצמאית, היא מנוטרת דרך בלוטוס מרחוק, היא מקבלת פקודות, קוראת נתונים, מעבירה את הדאטה לאיזשהו מרכז נתונים שם מבוצע פענוח. כלומר, הפציינט עם מינימום התערבות מנוטר בריל טיים. המוצר הבא שאנחנו עובדים, כבר נמצאים באמצע שלב הפיתוח שלו, הוא מוצר מושתל. אנחנו רוצים לצמצם במידת האפשר את ההתערבות של הפציינט בתהליך המדידה. מוצר קטן, ממוזר, שוב, סוג של מקם חודר גוף, מושתל מתחת לשכבות השומן ולוקח דגימות של מצב הריאה. אני חוזר ואומר, הרציונל של המוצרים הללו, של הסנסורים, זה לנטר את כמות הנוזלים בריאה, או לפחות להצביע על חיווי, מתי ישנה עלייה משמעותית בכמות המים, ואז הפציינט לוקח תגובה בהתאם להמלצת רופא. איך הדבר הזה עובד? קצת פיזיקה, לא להיכנס יותר מדי לפרטים. כמו שאנחנו יודעים, מערכות רדיו או אינטראקציה של גלי RF עם חומרים בכלל ורקמות בפרט, אנחנו מאפיינים רקמה לפי שני פרמטרים עיקריים, פרמטר הפרמיטיביטי, המקדם הדיאלקטרי, ופרמטר המוליכות. הפרמטרים הללו, מה שאני מתאר פה בגרף, אלה הם פרמטרים של מדידות אמיתיות של ריאה. הפרמטרים תלויים בתדר, ולא רק שהם תלויים בתדר, הם גם תלויים במצב הנשימה. כאשר אנחנו מכניסים אוויר לריאות, ריכוז האוויר בריאה הולך וגדל, המקדם הדיאלקטרי האפקטיבי משתנה, הוא יורד, כלומר בתהליך נשימה מחזורי אינהל, אקסל, אינהל, אקסל, הקבועים הדיאלקטריים של הריאה משתנים בהתאם למצב הריאה, מצב הנשימה של הריאה. מבחינת מספרים, אם אנחנו מסתכלים על תכונות הריאה בתדרי ה-1 גיגה, המקדם הדיאלקטרי משתנה, אני מדבר כרגע על ריאה בריאה, המקדם הדיאלקטרי משתנה בין 21 ל-51, בעוד המוליכות החשמלית בין חצי ל-0.9 סימנס. כאשר אנו באים לנטר ריאה שהיא congested, כלומר יש בה ריכוז מים יחסית גבוה מעבר לממוצע, ריאה בריאה מכילה מים, ריאה חולה מכילה הרבה יותר מים, אנחנו מדברים על מצב של, מצב טבוע במרכאות, הוא עד כדי פחית לכל ריאה, יש לנו שתי ריאות, עד כדי תוספת של פחית מים 300 cc לכל ריאה. ניתן לראות לפי ניסויים שפורסמו בתחום הזה שישנו שינוי משמעותי, פה הגרף מתאר תדר של 100 מגה, אבל הוא קיים גם בתדרים יותר גבוהים, ישנו שינוי משמעותי בין מצב בריא למצב של חצי מוצף, למצב של מוצף מלא, שוב, מצב של מוצף מלא, הבן אדם מגיע לבית חולים כבר עם קוצר נשימה ויש סכנה לחייו. לא רק שינוי במקדם הדיאלקטרי, אלא יש גם שינוי במוליכות החשמלית. כלומר, הרציונל שבו המוצר עובד הוא העובדה שאם RF עובר פרופגציה דרך ריאה, והריאה משנה את התכונות שלה, המאפיינים החשמליים של ה-RF, של פולס ה-RF במקם, השתנו. הם משתנים גם במובן אמפליטודה וגם במובן פאזה, כלומר, בעולם המקם, דיליי.
יש פה סרט קצר שממחיש קצת את העיקרון, עיקרון פעולה. הסרט הוא קצת לא מעודכן, כי היום אנחנו לא עוסקים במספר אנטנות, אלא יש לנו אנטנה אחת יחידה שמוצמדת על בית החזה. מקם שולח פולס רדיו שחודר, עובר פרופגציה דרך הריאה. הפטנט של קימה, ניתן לומר, הוא להשתמש בלב כסוג של ריפלקטור. הרי הלב, אנחנו תמיד יודעים להגדיר איפה הוא נמצא, אנחנו יודעים להגדיר את הקצב שלו. המוצר של קימה גם מנטר EKG, פעילות חשמלית של הלב, אז אנחנו יודעים לומר מהו תדר העבודה של הלב, כך שבעולם המאוד כאוטי של ריפלקציות בתוך הגוף, רק אני אקרין את זה שוב, בעולם המאוד כאוטי של ריפלקציות, כשאתה משדר פולס לתוך הגוף, אתה מקבל מלא מלא ריפלקציות מרקמות שונות, גם התווך הוא מאוד מאוד לא הומוגני, זה לא מקם שמשדר לאוויר. מתוך כל אותן ריפלקציות, חלקן ריפלקציות סטטיות, חלקן קצת יותר דינמיות, אנחנו מחפשים את ההחזר שיש לו חתימה מאוד מאוד ברורה של הלב. מדוע אנחנו מחפשים את החתימה של הלב? כי סיגנל שמוחזר מהלב בעצם עובר פרופגציה דרך הריאה. כלומר, אנחנו מודדים את ההתפשטות דרך הריאה, ריפלקציה מהלב ובחזרה. כמובן שכל הנתונים, זה כבר קיים היום במוצר של המיוקור, כל הנתונים נאגרים על ידי המקם ונשלחים לאיזשהו מרכז בקרה ששם מבוצע כל הפענוח, כל האלגוריתמיקה הכבדה מבוצעת במרכז. שוב, איזושהי סכמה יוריסטית קצת לגבי הצ'אנל שבו אנחנו עוסקים. אנחנו מדברים על שתי אנטנות, מה שנקרא מקם ביסטטי, אנטנה משדרת, אנטנה קולטת, התפשטות דרך שורה של רקמות. הרקמות הראשונות, אנחנו מגדירים אותה כיחסית סטטיות, כלומר יש לנו שכבה של אור, שכבה של שומן, שכבה של רקמת שריר ועצם. כל רקמה כזו יש לה פרמטרים חשמליים שונים. מעבר לרקמות הללו, כאשר אנחנו חודרים את צלעות בית החזה, אנחנו נכנסים פנימה לשכבות הריאה עצמה, שהריאה היא רקמה דינמית, היא גם דינמית בגלל תהליך הנשימה, ככה אנחנו רוצים אותה, אבל היא גם דינמית בגלל תהליך המחלה. כלומר, פולס RF שעובר פרופגציה דרך כל השכבות, הוא מתאפנן לו על ידי הריאה, גם בעקבות תהליך הנשימה, גם בעקבות הצטברות של נוזלים, והלב עם הפולסציה המאוד מאוד ייחודית לו, עקב הפעילות המכנית שלו, הלב הוא שריר מאוד מאוד מסיבי, שיש לו חתימה מאוד ברורה. מאוד ברורה. סליחה. אנחנו מקבלים ריפלקציה, שוב, אנחנו מקבלים הרבה ריפלקציות באנטנת הקליטה, אבל אנחנו מנסים ומבודדים בהצלחה את הריפלקציה שמגיעה מהלב. ישנו גם הבדל מאוד מאוד משמעותי, וזה גם חלק מההצלחה, בין מחזוריות האפנון או המודולציה של ריאה. אנחנו מדברים על מחזור נשימה של כ-5 שניות בממוצע, שמדובר פה על תדר של 0.2 הרץ, לעומת פולסציה של לב, לב מפמפם בקצב של, אצל אנשים חולים, בין 80 ל-100, בגלל המחלה הלב מגביר את הקצב שלו, בין 80 ל-100 פעימות בדקה, כלומר ישנה הפרדה מאוד משמעותית במרחב התדר של הריפלקציות, כך שהפוסט פרוססינג האלגוריתם יכול להפריד גם בין הלב לנשימה עצמה. מבחינת מקאמים, שני קונספטים עיקריים בעולם המקאמים, בתחילת הדרך די התלבטנו באיזה קונספט לגשת. מקאם בסיסי, מקאם פולסי, משדר במרחב הזמן פולס וממתין לרפלקציות ודוגם אותן. בעשותו כך, הוא בעצם על ידי כל פולס, הוא מרים ספקטרום של תדרים. כל ספקטרום התדרים עולה לאוויר בו זמנית. המקם שאנחנו בחרנו ללכת לפיו הוא מה שנקרא step frequency radar. למהנדסי הרדיו שקיימים פה בקהל, בגדול מדובר בנטוורק אנלייזר, סוג של נטוורק אנלייזר. מה הרעיון? הרעיון אומר שישנה שקילות בין מרחב הזמן למרחב התדר. את השקילות הזו אנחנו מכירים אותה דרך התמרות פוריה.
כלומר, במקום לשדר פולס בזמן ולנתח היענות תדר, אתה יכול ללמוד את היענות התדר של התווך המדובר, כלומר, המכשיר כל הזמן משדר פולס CW לסירוגין, מודד את הרפלקציה של פולס בודד CW, ורושם מספר. שוב, בשפה שלנו רושם S11. כך אנחנו מקבלים את ה-S פרמטר, את ה-S11 בתדרים בדידים, ושוב, מתוך השקילות המתמטית בין מרחב התדר למרחב הזמן, אנחנו מבצעים בתהליך של פוסט-פרוססינג, התמרה למישור הזמן, ומשחזרים את הפולס עצמו, הפולס המשודר, ואת כל הרפלקציות במרחב הזמן. אני בהמשך אראה שמאוד מאוד נוח, והביצועים הם משמעותיים, טובים יותר, כאשר אתה עובד בגישה הזו. מרחב התדרים, קצת עקרונות מקם, הצפיפות בין התדרים קובעת את עומק המקם, מה הכי רחוק שניתן לראות לפני שמבוצע קיפול, כמו נייקוויסט, וסך רוחב הסרט שמשודר קובע את הרזולוציה, את היכולת להפריד בין שני עצמים סמוכים. שוב, רק כדי להמחיש בשפה שלנו, אנשי הרדיו, מה הרעיון שעומד, אם ניקח סטאפ מאוד בסיסי שכולל, אם אני מחבר את הסטאפ הזה לנטוורק, פורט 1, פורט 2, הסיגנל רדיו שנכנס לסטאפ עובר פיצול דרך ספליטר 3 dB, מסלול אחד קצר, מסלול שני ארוך יותר, לא רק שהוא ארוך ומייצר דיליי, יש לו גם לוס, וחיבור, וחיבור חזרה של שני האותות יחד. אנחנו מבינים, האינטואיציה הערפית שלנו אומרת שיהיו תדרים ששני הגלים פה יהיו בהפרשי פאזה של 180 מעלות, כלומר התהפכות הורסת, ופה אנחנו מקבלים את הנוטשים במרחב התדר, ויהיו תדרים ששני הגלים יבנו בפאזה, ואז מקבלים את הבנייה. כלומר, ההתנהגות הזו בתדר היא מאוד מאוד מוכרת ואופיינית לנו. כאשר אנחנו מתרגמים אותה, כאשר המקם מבצע את הפוריה טרנספורם למישור הזמן, המשמעות היא שיש, אני שידרתי איזשהו פולס צר בזמן, אני לא מקבל פולס יחיד במישור הזמן במוצא, כי יש לי פה שני מסלולים באורחים שונים. אני אקבל מיד לאחר ההתמרה המתמטית, אני מקבל פולס מאוד חזק בזמן מסוים, שהוא שקול לדיליי הכללי של כל הסטאפ, ובהפרש זמן יחסי לדיליי, ובהפרש אמפליטודות יחסי ללוס, מקבלים את הפולס השני. כלומר, תמיד ניתן לדגום מערכת במישור התדר, ולראות את השקול שלה במישור הזמן, אבל לראות זאת באנליזה מתמטית דווקא. מה היתרונות של לעבוד במקם סורק תדרים, מה שנקרא step frequency radar ולא pulse radar? ישנה שליטה מוחלטת בספקטרום המוצא. כלומר, אתה יכול להוריד תדרים מסוימים, אתה יכול להגביר תדרים אחרים, אם ישנם בעיות של רגולציה, אתה יכול להתגבר בצורה הזו על הבעיה הזו. ישנה בקרה מוחלטת על התדרים, לא רק על האספק. אני קובע מהם התדרים, אם אני רוצה להזיז קצת את התדר כי יש מפריע ב-2.4, אני יכול לעשות זאת. ישנה בקרה מוחלטת על זמני האינטגרציה של כל תדר. מי שמכיר קצת ברמת המקם, כל תדר שחוזר חזרה, אני יכול לדגום אותו הרבה פעמים כדי לשפר SNR, על ידי תהליך של מיצוע. אם יש תדרים מסוימים שבהם יש בעיה של signal to noise ratio, אם זה בגלל המערכת עצמה או בגלל הפרעות חיצוניות, אפשר לשלוט על זמני האינטגרציה שלהם בלבד, סוג של אופטימיזציה לכל הפולס. מהסיבה הזו גם אנחנו יותר חסינים להפרעות חיצוניות מאשר מקם פולסים רגיל, כי המקלט הוא מקלט צר סרט רגיל, הוא לא רחב סרט כפי שהוצג קודם. ישנה אפשרות לבצע דיטקציה לכל תדר, לפני שאני יוצא לשידור, אני מבצע דיטקציה, מה שנקרא channel sensing, אם מישהו משדר אני לא יוצא החוצה. ולא פחות חשוב, כפי
כפי שהוזכר בהרצאה הקודמת, הנושא של קליברציה בעולם המק"מ הוא סופר חשוב. אנחנו מבצעים קליברציה, לומדים את העיוותים של כל תדר ומתקנים אותו אחר כך בפוסט פרוססינג. אוקיי, זו דוגמה אמיתית של המק"מ, הקלטתי את עצמי דווקא אתמול, רואים לב בריא. מה זה אומר? זה אומר שרואים את הפולס EKG. מי שמכיר, יש כמה מאפיינים, מאוד ישנם סממנים מאוד PQRST, מאוד קורלטיביים ללב בריא ולב חולה. רק שנייה. ופה למטה יש את תמונת המק"מ עצמה. מה זה אומר? ציר X מרחב הזמן, המק"מ יושב על האזור הרלוונטי שנמדד, רואים את הפעימות המכניות של הלב, יש פה שני פולסים או לפעמים שלושה בהתאם לפעימה של הלב או בהתאם למצב הלב של הפציינט. התנועות הללו הן תנועות מכניות של המק"מ, כנגד התנועות המכניות יש לנו את התנועות החשמליות, תנועות במרכאות, והשילוב של שניהם יחד מאפשר לנו לקבוע את מצב הפציינט מבחינת המחלה. איך המחלה באה לידי ביטוי בתמונת מק"מ? ציר ה-Y הוא ציר העומק, כלומר אם יש לי מטרה במרחק של מטר, אני מקבל את הפולסים שלה או את התנועות שלה בעומק במישור הזמן, בדיליי מסוים. כאשר הריאה עוברת תהליך של עלייה בנוזלים, בגלל העלייה במקדם הדיאלקטרי האפקטיבי של הריאה, בגלל המים, הדיליי גדל וכל התמונה הזו מקבלת בייס כלפי מעלה. האלגוריתמיקה מחפשת את אותם שינויים בפולסציה של הלב ומנטרת אותם אובר טיים. ומפה מסיקים מסקנות לגבי מצב הפציינט. קצת המק"מ עצמו, מה פיתחנו? כאשר ניגשים לפיתוח של מערכת כזו מורכבת, בהתחלה אתה בא חסר ידע, אני חייב להתוודות, אתה לא יודע ברמת האנטומיה מה עומד מולך. עשינו עבודה מאוד מאוד אינטנסיבית בשימוש בסימולטורים, עבדנו תחת CST. מייקרו-וייב CST מספקים מה שנקרא מודל אדם אמיתי, אדם שהוצא להורג וסרקו אותו תחת MRI, ולכל רקמה הצמידו את התכונות החשמליות שלה עד אזור המאה גיגה. לוקחים את אותו אדם ומתחילים לנתח אותו, מתחילים לנתח אותו מבחינת התחום התדרים הרלוונטיים, הרי התווך הביולוגי יש לו הפסדים רבים, אין רציונל לפתח מק"מ ב-100 גיגה, כלומר השלב הראשון לחפש את תחום התדרים הרלוונטי לאפליקציה הזו, ניתן להבין מכך את התחום הדינמי הנדרש למק"מ, האם אנחנו מדברים על 30 דיבי תחום דינמי, 80 או 100 דיבי תחום דינמי. איך נראה הפולס בתוך הגוף, איך הוא מתעוות, מה נדרש לעשות כדי לתקן אותו. ניתן בצורה מדהימה לייצר דינמיקה, אם אני מסתכל על החתך ופה יושבת האנטנה, ניתן לקחת כל איבר ולייצר לו סוג של דינמיקה, כלומר לחכות פעילות מכנית של הלב, וכבר לקבל את התוצאות, עוד לפני שפותח המכשיר, כבר לקבל את התוצאות, כמו שרואים פה, את תוצאות הרפלקציה של המק"מ, והדבר הזה מאוד יעיל, כי הוא מאפשר לנו כבר להתחיל בשלבים מאוד מאוד מוקדמים, לפתח אלגוריתמיקה. דבר נוסף זה התאמה ואופטימיזציה של האנטנות, הרקמה היא רקמה ביולוגית, אנטנה לרקמה ביולוגית זה לא דבר סטנדרטי, אז צריך לעשות איזושהי עבודת מחשבה בתחום הזה, וכמובן לראות את כל הנושאים הרגולטוריים. אם זה סייפטי, אנחנו לא רוצים לבשל את הבן אדם, ההספקים פה הם הספקים יחסית נמוכים, וכל מיני נושאים של EMC, זליגות ולימיטים שאנחנו נדרשים לעמוד בהם.
ברגע שמסיימים את הפאזה הראשונה של הסימולציות, ואתה מבין מול מה אתה עומד, אתה מגיע לשורה של קונסטריינים, לא רק בגלל הסימולציה, אלא גם מדרישות שיווק ודרישות קליניות. אנחנו נדרשים לעמוד פה בתחום דינמי יחסית לא קטן, אנחנו מדברים על 100-110 דיבי תחום דינמי של מקם, אנחנו מבינים באמצעות הסימולציות מהו עומק המקם הנדרש, הדבר הזה קובע את המרווחי תדר בין טון לטון, ומה היכולת הפרדה שהמקם הזה נדרש, כלומר מה הרוחב סרט של כל המקם. המקם מעצם היותו מוצר ממוזר שאנחנו שואפים להצמיד אותו לבית החזה של הפציינט, יש לו סוללה. והדבר הזה מאלץ אותנו להיות מאוד מאוד חסכוניים בהספק. אנחנו נדרשים לעמוד בסטנדרטים של סייפטי, גם מבחינת מדיקל, כל נושאים של ביוקומפטביליות של חומרים, וסייפטי מבחינת רדיו כמובן. אנחנו נדרשים לפתח מערכת שהפציינט לא ירגיש בה. כלומר, לא לפתח קלמר, חמש דקות. לא לפתח קלמר שהוא יצמיד אל הגוף, אלא איזשהו מוצר ממוזער, וזו השאיפה. גם במוצר הבא, המוצר יהיה עוד יותר קטן. וכמובן שיהיה חסין בפני הפרעות חיצוניות, וזמני סריקה של המקם שיתאימו פחות או יותר לדינמיקה של הגוף. ארכיטקטורת בלוקים של המקם, ארכיטקטורת בלוקים עקרונית, אני חייב לומר. יש לנו מקטע דיגיטלי, מיקרו-קונטרולר, FPGA ששולט על כל מקטע הרדיו. יש לנו ניטור של EKG, פעילות חשמלית של הלב, אקסלרומטרים ובלוטוס לצורך תקשורת כלפי חוץ. המקם הוא סוג של אמרת תדר low IF, אנחנו לוקחים טון בתדר IF נמוך של מספר עשרות קילו הרצים, עושים לו המרת תדר לתחום התדר הרלוונטי שלנו, הגברה, בקרה להספק על ידי DCA ושידור לעבר הגוף, הרפלקציה נכנסת במסלול הקליטה דרך מסלול תקשורת, צ'יין RF מקלט רגיל, המרת תדר חזרה ל-Low IF, פילטור ודגימה על ידי A2D עם תחום דינמי יחסית גדול. יתרון אדיר בלעבוד ב-Low IF כמובן זה ה-1 over F, שאנחנו בצורה הזו מתרחקים ממנו, 1 over F noise, מתרחקים ממנו ומצמצמים סחיפות. כדי לצמצם סחיפות, וכפי שהזכרתי, נושא הקליברציה הוא מאוד אקוטי במקאמים, יש לנו גם לופ שאנחנו סוגרים חוג בתוך המקאם ומשתמשים בו לקליברציה. ודבר נוסף משמעותי ביותר זה השימוש במתנד יחיד לערוץ השידור ולערוץ הקליטה. בלי להיכנס ליותר מדי פרטים, הדבר הזה מקנסל רעש פאזה. כלומר, במקם הזה אנחנו מעט מאוד, אפשר לומר, רגישים לרעש פאזה. כך נראה המקם, גודל של כ-4 סנטימטרים, שוב, זה הדור ביניים, הדור הבא הוא יהיה כזה קטן. הפרמטרים החשמליים 3.3 וולט, 140 מיליאמפר שזה סביר, תחומי התדר שבו אנחנו עובדים חצי עד 2.5, מסוגלים לתת מרחב מסוים של תדרים, זמני נעילה של פחות מ-100 מיקרו שנייה, קצב הדגימה, פריים רייט של המקם, כמה פריימים הוא מצלם בשנייה, כ-100 הרץ, הספקי שידור לא גבוהים, אנחנו לא רוצים לשדר ב-1 וואט, שוב גם מטעמים של סייפטי וגם רגולציה, ותחום דינמי של כ-118 דיבי. איך בודקים מקם? מלבד בדיקות סטנדרטיות של RF, ספקטרום, נטוורק, בין אם אתה קונה או בין אם אתה סוחר, אתה צריך גם לבדוק את המקם כסיסטם, והדרך לבדוק מקם כסיסטם זה לבדוק אותו בסביבה הטבעית שלו, שזה אמבט מים גדול, שמספק מעין באונדרי אינסופי, עם מינימום רפלקציות מהדפנות. מכניסים את המקם, מכניסים מטרה שאתה יודע אותה, ספירה מתחתית כמו מקם רגיל,
ומתחיל לנדנד ומנסה לפתח את האלגוריתמיקה והפילטרים המתאימים כדי לזהות את המטרה. זיהוי של מטרה ב-20 סנטימטר מרחק הלוך, כלומר 40 סך הכל, בתווך מים שהוא מאוד לוסי, ו-25 סנטימטרים, אני יכול לומר גם שהגענו עד 28 סנטימטרים, כלומר עמדנו פה ביעד של 110 דיבי ואפילו יותר. השלב הבא האחרון ואולי הכי חשוב זה הניסויים הקליניים. מה שאני מציג פה זה גם ניסויים שערכנו על בעלי חיים וגם על אנשים. אמרתי, עשינו ניסויים על אנשים גם בארץ וגם בחו"ל. מבחינת ניסויים קליניים על בעלי חיים, לקחנו לנו מודל, המודל הכי מתאים למחלה הזו זה כבשה. אפשר לראות פה את המוצר, יושב על דופן הריאה של הכבשה, היא מורדמת, לא לדאוג, והמוצר שאליו אנחנו משווים את עצמנו, נקרא פיקו, זה מכשיר שהוא פולשני, מחדירים לריאה צנתרים שמודדים שינויי טמפרטורה בכניסה ובמוצא של הריאה, מסתכלים על הריאה כאל רדיאטור. המכשיר הזה קובע את כמות המים בצורה יחסית מדויקת, זה הגרף האפור, ואנחנו בתהליך מדידה איטרטיבי מולו לוקחים מדידות במשך שעה, וניתן לראות שהאלגוריתמיקה, הפרמטר הסופי של קימה, מציג את השינוי בכמות המים, כלומר אנחנו מספיק נאמנים. זה ניסוי חיה, בניסויי אדם שנערכו גם מצליחים לראות קורלציה מול מכשירי פיקו, קורלציה יחסית יפה. אני חייב לומר שאנחנו עדיין לא בסוף, יש עוד עבודה, יש מה לשפר באלגוריתמיקה, אבל אנחנו שם. זהו רבותיי, תודה רבה.